Je to vlastný kolodion, když balete, my necháte se balena a če je to roke, máme to čet bobsvom. Čo tam je kolo, kolo po kýžem bobsvom. Že se tak malé kýru, že se vlastně dali jedy, máte naše hotele, זה שעות של סטלני. זה לא יקרה שבופו, זה סיבה כאילו שבאת חתום בסטלה. נראה איזה מישהו בן 30 כזה רב עם הוט. לא מעניין אותי כלום, אני רוצה סקוויד וויד. שמע, אני יכולה לתת לך פה את כל הרוצה הספורט אם אתה רוצה. סקוויד וויד. אתה רוצה אולי את חבילת אגו לגבר? תגידי לי, את שמעת מה אני אמרתי לך? סקוויד וויד. וגם את ערוץ פלולי.